הזוהר הקדוש דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, סליחה, במדרש שעות שיעור השקפה, שיעור מספר 23, עמודים סמך זין עד סמך תת. המשך המאמר, כישוף, מחשבים נמצאים יותר בנשים. שאלנו, מה הטעם? למה? אומר, כתוב, מחשפה לא תחיה, לא כתוב, מחשף לא תחיה. ושאל, רבי עזריה, את רבי יוסי את השאלה הזאת, מה הוא ענה לו? אמר לו, כתוב, לא תאונה אליך רעה. מה הכוונה? למה לא כתוב לא תאונה אליך רעה? אומר, מכיוון שמהנקבה כל מיני כשפים וכל העסקים הרעים הבאים לעולם באים בגללה. הוא מוצא אני מר ממוות את האישה, אבל כתוב גם מוצא אישה, מוצא אישה, נכון? מה כתוב? מצא אישה מצא טוב. אז מצא אישה מצב טוב, מצא טוב, מצד אחד מוצא אני מר ממוות את האישה. אז פירשנו את זה כבר, מוצא אני, אם אני מוצא את האני שלי רק, את הגאווה שלי, אז האישה הופכת להיות מר ממוות. אבל אם מצא אישה, שאישה אמיתית, אז מצא טוב. אבל אם הוא מחפש רק את עצמו, מצא אני, אז הוא רואה שהאישה היא מר ממוות. למה? כי איפה מצא את האישה? בקליפות. מה הכוונה שכל הדברים באים מהנקבה, וזה דבר רע? הרע שבאישה, אין מדובר על נשים, דיברנו בשיעור הקודם, אלא מדובר על צד הבריאה שבבריאה. צד הבריאה שהיא צד הגוף, שעומד בפני עצמה, וכל התפיסה היא באה, כל הדברים הרעים באים מהמדענים שלא מקבלים את הדת. כי המדע זה צד הספק. כל הספק שבא מהשכל, שהשכל אומר, אני נמצא בספק ולא מוכן לקבל אמונה, משם בא כל הכישוף מצד הדיבור. וכל הקישור מצד הגוף בא מהתאווה האישית, אני רוצה ככה, וכשמתגאה שזה הרצון החשוב ביותר, משם בא כל הקישוף. ולכן צריך להיזהר מזה מאוד, מכיוון שהנקבות באות, והנקבה באה כל מיני נחש וכיסוף. וכל האירורים הרעים, אם מלמעלה לא היו אוסרים את ידיה, למדנו, היו הורגות וממיתות כל העולם. צריכים להיזהר, למדנו בשיעור הקודם, שאסור לעבור בין שתי נשים נידות, או בין שתי נשים בכלל. אבל מה יעשה אדם? נאמר שעבר בין שתי נשים. בין שתי נשים, הכוונה בין שתי רצונות, אם הן נידות, זה אומר שהן לא מייצרות. אין להן את הכושר לייצר. למה? כי הן בקליפה. ברגע שיש את זמן ההשתוקקות העצמית, הרוגז העצמי, הם לא יכולות לייצר. אז צריך להתרחק מהם. אז איך נשמרים? אז יש לנו, כשנתקל באישה או בנשים, יש שתי צורות שמציע לנו הזוהר הקדוש. צורה אחת, כשעובר בין שתי נשים, מציע לנו רבי נחום. מה לעשות? מה הוא עשה? וצורה שנייה, של רב הונה. אז שעובר בין שתי נשים, מספרים לנו שפעם הלך בכרך קיסרין. הוא עבר בין שתי נשים, הם הסתכלו בו ונסתכל מיד בגופו וממונו. למה? כי רוח רע שורה עליהן. מה עשה? אמר כך, ואז הוא אומר לנו, מה היית כנתו? כך הוא יגיד, לכי לכי, דומי דומי, הסירי קשר, הקשר, לא ולא לי. כך הוא אמר, מה הוא אומר? הוא אומר, אני לא רוצה את הדבר הזה, לכי לכי. אם את לא יכולה ללכת, אז לפחות היא בדממה
ואל תפעלי בי. הקשר שקשרת כבר, עשירי הקשר. ומה שאת חושבת שהוא שייך לי, הוא לא שייך לי. לא ולא לי. מה? בחילופי הגרסות שיש גרסה לא לך ולא לי. אוקיי, אבל בעל הסולם כתב לא ולא לי. הוא אומר לא בכלל ובמיוחד לא לי. ככה אדם צריך להגיד. וגם יש עוד דבר שצריך לגמור, להתחיל באל ולגמור באל. אבל זה העיקר. לכי לכי, דומי דומי. אם את לא יכולה ללכת, אז תהיה בדממה. דיין אתה צריך לכפות את אותו רצון שבא אליך. הסירי קשר הקשר. אני לא רוצה את הקשר הזה. בכלל הקשר הזה לא קיים באמת, אבל בכל מקרה לי הוא לא קיים. למה? כי צריך להחדיר בנפשו, בתת המודע שלו, שזה קשר שאני לא רוצה, לא שייך אליי. מה אומר רב הונה? הוא אומר, אם זה לא היה שתי נשים, אלא אישה אחת. לא עברת בין שתי נשים ושתי רצונות חזקים מצד התאומה, אבל עברת ליד אישה אחת. והאישה הזאת, ככה היה עם רב הונה, הוא עלה מבבל לארץ ישראל. ממקום של בבל, בבל זה מלשון דל, דל באמונה. הוא עלה לרצון שהוא ישר כן. אז תמיד כשבן אדם עולה לקדושה, יש צד שנקבה שבא אחריו. הוא ראה שהאישה שהייתה באה אחריו. זרקה מים על כתפיו ולקחה אפר מתחת רגליו. זרקה מים על כתפיו, אמרה לו, יש לך עול עכשיו, כי כשבן אדם הולך בדרך של קדושה, שרוצה לעשות מעבר, יש עליו עול. עול תורה. כי קיבל על עצמו עול תורה ומצוות. קיבל על עצמו על הנהגות, זה קשה. אז היא זורקת מים על כתפיו, ואומרת, אני אתן לך תענוג. זה נקרא, אין נקרא. זורקת מים על כתפיו, אני אתן תענוג על העול שלך, אני יודעת איך להוריד ממך את העול הכבד הזה. ולקחה אפר מתחת רגליו. היא אומרת, אפר זה עניין של ההשתוקקות, עניין של הגוף. כי הגוף בא מאפר. היא לוקחת את האפר מתחת רגליו, והיא אומרת לו, כל רגליו זה עניין של זיווג. וכבר אני אתן לך את הזיווג ממני, אתה לא צריך מעצמך. אתה הולך בדרך של קדושה, אני אתן לך את הכוח של החיבור. כך בא רצון כזה לאדם, אומר רב הונה, מה עשה רב הונה? החזיר רב הונה את ראשו, מה זה החזיר את ראשו? החזיר למקום הקדושה, למרות שהרגיש את ההשתוקקות הזאת, שפתאום רוצה את הקשר של זיווג, ורואה שזה כאילו מוריד לו את העול, הולך לפרטיות שלו, זה מוריד לו את העול. מה הוא אמר? הוא אמר לה, עשי וקחי אחריי, כי ללא כלום נחשב אליי, אבל אני גוזר עלייך בלבול בדעתך. מה אמר לה? את משוגעת. למה אמר לה ככה את משוגעת? יותר מזה, כל מה שאת עושה לא קיים בכלל, נחשב ללא כלום אליי. ואת משוגעת. אין תירוץ למה זה נכון. אבל אני נותן לך תענוג יותר. אני נותן לך תענוג ולא קשה לך. גם מלך קל וגם נעים. אומר, זה שיגעון, זה לא צודק, אין בזה שום היגיון. אני אפילו לא מתווכח עם זה. את משוגעת. בלבול בדעתך. ואמר אחר כך, לא בשבילי גזרתי את זה. מילא, אני לא התבלבלתי. אבל את משוגעת, את תשגעי אחרים גם. את משוגעת, ואת תגרמי לאחרים לחשוב שאת אומרת אמת. באמת, אותה אישה מתה. מה הכוונה? אותו רצון אצלו מת ברגע שהוא אומר ככה. אבל אם הוא מתחיל לתת תירוצים, ומקבל את ההקלה הזאתי, אז הוא מת מזה. לכן, למדנו רבי חייא, שראה זה אמר, טוב לפני האלוקים ימלט ממנה. ממי? מאותה אישה שכתוב עליה מצודים וחרמים. אותו שהולך אחרי יצר הרע.
זה דברים קשים מאוד. זה כל הרצונות הפרטיים שלנו, כל הרצונות, ולא להגיד נשים הם כאלה. יש לא מעט גברים שהם כאלה. ראינו את זה גם אצל אורפה. מחלון וחיליון, למה נענשו? שמתו. כי הם נשאו נשים ערביות. אבל הם גיירו אותם, מה הבעיה? הם גיירו אותם, אבל הגיור לא היה אמיתי. הם הלכו לקחת נשים ערביות, אבל עשו להם גיור רפורמי. נתנו להם גיור, אבל לא בגלל שבאמת הם רצו ללכת בדרך תורה. איך בודקים אותם? הם התחתנו עם נשים ערביות, הכוונה הם התחתנו עם נקודת הגאווה. בדרך של גאווה הלכו בדרך השם. לא צריך בדרך גאווה ללכת. אתה הולך בדרך גאווה, אפילו אם הצלחת, הגאווה תפיל אותך. אומר לנו הזוהר הקדוש, שאין לך נשים בעולם, אין לך בעולם נשים מתעסקות בנחש ובחישוף כמו מואביות. אם יש לך רצונות של גאווה, הם יפילו אותך. כמו שהיה בבעל פאור, ויכול להם להשתחוו לאלוהים. ולכן צריך להיזהר מנשים כאלה, ולכן נעמי בודקת אותן. אומרת לשתי קלותיה, לך נא, שוב נא אישה לבית אמא. וצריכים להבין פה שאם כבר לקחת נקודת גאווה, אתה צריך לבדוק את ההתמסרות שלה. כשיש מישהי גאוותנית, מה אתה אומר לה? את מוכנה להתמסר או לא? איך אתה יודע אם היא מוכנה להתמסר? אתה אומר לה, תגידי כל יום קוקוריקו. אומרת, לא, מה, זה לא מתאים, זה לא מתאים, זה לא מתאים לי, זה קשה לי, אפשר בשקל? אבל לא אפשר בשקל. צריך 10 שקלים. זה מה שצריך לעשות. לא רוצים לשלם. זאת אומרת שנקודת הגאווה היא שולטת. אפשר בפעם אחת לגנות את כל היוגורט בעולם, להתאבד על זה, לא. כל יום צריך לגנות יוגורט חדש. אם לא, זה כך נכנסים תחת כנפי השכינה. מתגברים על המואביות, על הגאווה, בהתמסרות, וצריכה להיות התמסרות מלאה, בדרך. אם לא, אפשר להתגבר על המואביות. אי אפשר שבן אדם מצד המואבי שלו ילך בדרך השם. ואיפה בודקים אותו בעיקר? כשמתגבר הרצון שלו, הוא קצת יודע יותר, או מתגבר את ההשתוקקות שלו, או הפרטיות לוחצת עליו, שם הוא עלול ליפול. אז אם כך למדנו במאמר הזה, צריך להתגבר על הקליפה, צריך להיזהר ממנה, צריך להיזהר מהכישוף, ובעיקר מנשים גאוותניות, מצד האישה שבתוך האדם. ולא להגיד עכשיו שנשים הם כאלה, אלא צד הרצון הגופני שנפל על הקליפה מבחינת אור האב ואוריו של הרשימה. אלה נשים, רק צד הרצון נופל לקליפות, אור הזר של הרשימה והאור הכללי לא נופל לקליפות. וגם לא צד הראש, שבו רק מיעוט וביטול. וזה נלמד יותר, זה יהיה הבסיס של כל הסמינר שנלמד בעזרת השם. זה עד כאן היום, תודה רבה.